מעבר לגבול, אבל אז היה ממש אותו אזור כולו בידיים סוריים. הסורים קיבלו לידיהם את המבנה הזה, קיבלו עליו. הוא היה מן הסתם לפני 60 שנה מרשים, עוד הרבה יותר ועוצמתי מכפי שהוא נראה היום כשהוא בא בנטוש, ואמרו לעצמם זה לא יהיה בית חולים, הם הפכו את זה למפקדה צבאית. שתי קומות ענקיות, קומת מרתף, עשרות עשרות של חדרים, וכולם ישבו קצינים, אנשי מודיעין, אנשי צבא, ועסקו פה רק בדבר אחד, והוא לתכנן איך להפריע ולהציק לשכנים שאיתם באותה שכונה. השכנים שלהם, כאז גם היום, זה אנחנו. אלא שאז הגבול לא עבר כמו שהוא עובר היום, אלא הוא עבר הרחק מפה, מערבה, על קו החוף של הכנרת ממש, ונהר הירדן. בגלל זה הם קראו למבנה הזה מבנה החזית המערבית, כי הוא בעצם שלט על החזית המערבית שלהם, מהצד שלנו זה החזית המזרחית. מדינת ישראל שלפני 60 שנה הייתה שמחה מאוד לו מישהו שיש לו עיניים ככה טובות ואוזניים שיודעות לשמוע ערבית, אבל פה שמדבר עברית, זאת אומרת מישהו שהוא מהצד הישראלי, היה נכנס לפה למבנה ומסתובב פה חופשי בחדרים, בדיוק כמו שאנחנו עכשיו ממש מסתובב פה חופשי. לכן בשנת 1962, ממש דרך המדרגות האלו של חזית הכניסה למבנה, נכנס בחור שקוראים לו קאמל. מסתובב פה בחדרים, העיניים שלו פתוחות, האוזניים פתוחות, הוא עושה את המידע הזה, וגם מקבל פה אישור צבאי, חתום על ידי הרמטכ"ל הסורי. אתם תמצאו אחרי זה את האישור הזה ממש באחת המשימות. ועם האישור הזה הוא עכשיו יכול להיכנס חופשי לתוך שטח רמת הגולן, שכולם כאז סורי. ובדרך העיניים שלו רואות הכל והאוזניים שומעות, והוא מעביר את המידע הזה אלינו. הבחור הזה קאמל הוא מרגל ישראלי, אתם מכירים אותו בשמו בעברית אלי. ובכן, ביקר כאן מספר פעמים במבנה, ומכיוון שכך אנחנו מיד פוסעים בעקבותיו, ניכנס ממש לחדרים, נפעיל כל מיני אמצעים טכנולוגיים של ריגול, וננסה גם לפצח את הקודים וגם על הדרך להכיר את הסיפור שלו ולשמוע את הסיפור. החלק שמשתתף במשחק הוא רק הקומה הראשונה, במסגרת המשחק לא עולים לקומה השנייה ולא יורדים למרתף, כי כשאתם עסוקים באמצעי ריגול אז העיניים פחות נראות בשביל מסביב, ואתם רואים, זה מערכות כבר שבורים וחלונות, ולכן זה לא בטיחותי גם לשחק וגם לעלות ולרדת. במידה ואתם רוצים אחרי זה, כמובן בזהירות לעלות ולרדת אחרי המשחק. אז יש סיכוי למצוא את אלי כהן ולהביא אותו לארץ? לא, כנראה, לצערנו לא. מה אתם צריכים לעשות? יש לכם חמישה חדרים שאתם צריכים למצוא. הסדר של החדרים לא משנה. אם הגעתם לחדר ופועל בו כבר צוות, אז דבר ראשון אתם מרגלים אחרים, שומעים מה הם עושים, ומתקבל מידע, ואז ממשיכים לחדר הבא, ואחר כך תחזרו לחדר הבא. זאת אומרת, הסדר לא משנה, אבל מה שכן משנה מבחינת סדר זה שבתחילת כל חדר, אתם צריכים לצפול בפרק אחד מתוך סיפור העלילה. בפרק כן צריך להיות רציף לפי ההתרחשות ההיסטורית. איפה אלי כהן נולד, גדל, מתי עלה לארץ, איך חיסו אותו למונים, איך עבר את ההכשרה, מה הוא עשה לפני שהוא הצליח להיכנס לסוריה, וכל הפעולות שהוא עשה כשהוא היה בתוך סוריה, רואים את זה בפרקים ככה אחד אחרי השני. זאת אומרת, בכניסה לכל חדר אתם בוחרים פרק שהוא לפי ההתקדמות, 1, 2, 3, 4, 5, ואז בוחרים להיכנס לחדר שאמרנו שהסדר של החדרים המשחק גם לא מוגבל בזמן, אלא אתם מתחרים מול בנק של נקודות. בכל חדר יש שאלות, תשובה נכונה נותנת נקודות, תשובה לא נכונה מורידה נקודות. יש לכם אפשרות לרכוש רמזים בכל חדר, זה יעלה לכם בניקוד, אבל לפעמים הרמז עוזר לכם להתקדם הלאה ונותן לכם עוד נקודות, אז כדאי לקחת אותו אם צריך. ובכל חדר יש לכם גם משימה יצירתית. המשימה יצירתית היא תהיה משהו יצירתי, לשיר, לצייר, לכתוב, להצטלם. למה? כי מרגל טוב צריך להיות לראש מאוד יצירתי, בחשיבה מחוץ לקופסה, ובזה גם אתם נמדדים, המשימות היצירתיות האלה נותנות לכם מיקום. אבל יש לכם שם אופציה לדלג, במידה ולא בא לכם עכשיו לשיר, אז אפשר ללחוץ על לדלג וממשיכים הלאה.
התוצרים שאתם תשתפו, רק אתם מקבלים אותם בסוף, לא נעשה בהם שום שימוש אחר, אז אתם תוכלו ליהנות מהם בסוף כמזכרת מהכיבוש.